את יודעת, את פשוט יודעת. אנחנו שכנים, כמו אח ואחות, אבל טיפה פחות. אנחנו מאותו פס יצור, אותו מפעל. יש שמועות שמאותו האבא, אבל אצלנו במדף הכל הולך, הכל סבבה. הקשר הרומנטי שלנו החל אומנם מגיל מבוגר, אבל כולם פה מכירים אותך עוד משהיית עובר, בוטן, צלם של מנש אגדי, התחלה של סיפור הצלחה ישראלי. גם אני, אגב, סיפור הצלחה לא קטן. אני ניחן ביכולת מרשימה להחריש או לשבור שן מה שבא. יש שיאמרו שאני פוזילי שהתמזרחה. אני חלק ממשפחה קולינרית גרעינית רחבה, באמת חבר'ה מכל התחומים, בצל, פלאפל, פיצה, ברביקיו, בקיצור, טעים. אנחנו נפגשים בנוכחות עדים, או לפחות עד, לרוב ילדים או כאלה שמוחם קצת התאייד. הם, העדים, בני האדם, קוראים למפגשים שלנו ישיבות, מסיבות, כיבוד קל בארוחות, אבל מה שהם לא מבינים זה שהם לא מעניינים. מה שמעניין זה את ואני, והרגע הזה שבו אנחנו נפתחים ונושמים, מתקרבים, נוגעים, משתפשפים, מדברים בשפה שרק אנחנו מבינים, שפה של חספוס כנגד רכות, סלסול כנגד שלמות, קשר שבא כל כך בקלות, למרות שהחיים שלנו כל כך שונים, אבל מצד שני מקבילים, דובונים, מסתכלים מהצד ולא מאמינים, הרי זה כל כך מטריס, איך זה שאחת עם תינוק והשני רק מאמיס, אבל כשאת שם, אני לא יכול שלא לתת בך איזה ביס. לי אין גבולות, אני אבוא מכל כיוון, מלמעלה, מלמטה, מהצד, מהאמצע, הכל שאלה של תזמון, אבל שחרר אותי, בן אדם, שחרר, תן לאהבה להתממש. לא מעניין אותי איך מצידי תעלה את השקית באש, תמחץ אותה עם מחבש, רק תן לנו להתגושש, להתבוסס, להתמוסס, שחרר אותי לפני שאני גוסס. אפשר לנשום סוף סוף קצת אור יום, ווואו, כמה שאת יפה בכתום. בא לפה הרבה, נארזת לבד, רוצה איזה משקה, איזה דיפ ליד. חברה שלך נחסת, לא פה, נכון? נו, זאת העגולה עם האדום. ואפרופו ניחוס, אם באת היום בכתום, זה סימן שאת בלי התינוק, נכון? אין תינוק? אין כמוך. יש לי תחושה שהלילה הולך להיות ארוך. כן, מלוכה שלי, היום אני בתוכך. תכיני את עצמך לחוויה של פעם בכך, כי הלילה את עולה על הגריל. Baby, no more, I'm a single lady. זה עשוי לכאוב טיפה בהתחלה, אבל אני עשוי ליפול ואת אולי להתפורר, אבל חיש מהר נבין שאין על מה לדבר. את ואני זה כמו זוג יונים, פנתרה ופנתר, רעמה ופנתן, זוג אוהבים עם נגיעות של גלוטן. והנה, רגע האמת הגיע. קיבלתי את ברכת הדרך מחבריי לשקית ונשלפתי ביד שמאל. את בימין. מתקרבים. תחזיקי חזק. אני בפנים. והפעם זה לעולמי עולמים. אבל אוי, אלוהים, זה טוב. אוי אלוהים,
זה טוב. זה awesome. איזה פמליה הבאת פה. אוקיי, יעלה ויבוא עכשיו. אז ככה, חיית המחמד היחידה שהייתה לו היא צב ים, והוא מת. לזכותו אומר שזה היה כשהוא היה בן 7 והיה לו אח גדול והוא מאשים אותו. זהו ניר דורון. אהלן, מה שלומכם? עוד לא שאלו פה היום. אז אתמול הלכתי להופעה אינטימית של גל דה פז עם נמרוד ויובל. עכשיו, אני אישית אוהב את גל דה פז מאוד, זאת אומרת די המון. מה זה די המון? אני מעריך אותה, זאת אומרת באופן אסתטי כזה, מקצועי. תבינו, גל דה פז היא כוכבת הרוק היחידה שהיא תשתמש במילים כמו דגנרט וחוצפה כשהיא כועסת. משתמשת באמוג'ים וגיפים בכמות מופרזת. את המשפחה שלה אוהבת, את השירים שלה בעצמה היא כותבת ולא דופקת חשבון לאף אחד. אתם מבינים? כשגל מחייכת יש לה קוק וגפילטה בין השיניים. היא... לא פה נכון. היא יותר אמיתית מ-Keeping It Real של דוקטור דריי. היא יותר ישירה מ-Straight Out of Compton. יש לה את הקול של הילדה שמעולם לא נולדה, לג'ניס ג'ופלין ורוברט פלנט. מכילה יותר אלמנטים ווקליים מכל פסקול באבטר, יותר קצבית ממטרונום. הקול שלה יכול לנפץ גם זכוכית חסינת כדורים. בקיצור, בנסיעה בדרך להופעה, בזמן שגל התנגנה לה ברכב, נמרוד אמר שחברה שלי, גל, לא שרה כזה טוב, זאת אומרת, סתם, זאת אומרת ממוצעת. אני כבעל אוהב ואכפתי, כמובן שישר לאשתי היקרה גוננתי, ואליי גם יובל הצטרפה. היה ויכוח לא נעים באוטו, ומפה לשם נמרוד קיבל סתירה. הגענו באיחור להופעה, אבל לא נורא, כי כרגיל הזמנתי כרטיסים מראש בהזמנה. ההופעה, כמו תמיד, הייתה מצוינת, מדהימה, באמת, מעוררת השראה. אני אישית הרגשתי בצורך לסיגריה של אחרי ההופעה רציתי לגשת למוסע הרצתי בקוליות כדי לפרגן, רק שלא היה לי את האומץ. אז במאמץ ושכנוע עצמי, כזה שגורע מהביטחון העצמי, חיכיתי שגל המעריצים יתפזר ואני אוכל לממש את הניסויים, לפרגן לביצועים. ואז עם עיניים נוצצות ומבט אוהב, שאלתי אותה, את מכירה את זה? שאת עוברת תקופה קשה ואת שומעת המון שירים של איזו להקה והיא נכנסת לך עמוק עמוק ללב. כאן כבר היה ניתן להרגיש תחושה כללית של מבוכה, אבל לא, היא לא הסתלקה. גלדה שלי, כזאת מלכה, היא הסתכלה עליי בחיוך אוהב ומבין ואמרה לי, aren't we all? זהו. פה אני כבר רואה סמלה לבנה ופעמונים. ניר דה פז או גל דורון, מה זה משנה? העיקר שנהיה נשואים. ואז נמרוד הצטרף לשיחה.
ובנונשלנטיות חטאית כזאת, באדישות, כאילו לא יודע מי זאת גל דה פז. פשוט דפק לה בוסה, משום מקום. עכשיו, הוא נשק לה את הלחי ככה שהראש שלה היה מופנה אליי. והמבט שלי מסתכל עליו. ואני נראה במבט ברד מחברה שלי. אתה מטריד אותה, זה לא במקום מה שאתה עושה פה. רד ממנה. הוא לא הבין את זה. בניסיון להחזיר את תשומת הלב אליי, אמרתי לה שאני רואה כל מה שהיא מעלה בפייסבוק ישר, ואני מגיב בגיפים ולייקים בלי הפסקה. אני רואה כל מה שיש לה. זהו. במצב הזה אפילו ג'ה דה פז כבר לא תוציא אותי. היא חייכה במבוכה והתרחקה. ואני נשארתי עם הרגשה של גרופי, דביל וקטן, בלי גל, ועם חברה אחת פחות בפייסבוק. הפסקתי לספור, אבל יש עוד שמות בכובע הזה. אוקיי, תעלה ותבוא כעת. בילדותיי נראתה כמו טומבוי, וזה היה אקסטרה מבלבל בגלל השם שלה, שהוא אופיר אבן. זה באמת פור. שש אותיות את בראש הכותרות עם אין ספור משמעויות. כמה בכי תמורים ותמורי הזרה ממעל עצרי. את לא רואה שדי? פלסטין, כבר די לך לשמוע את עצמך. פלסטין, כבר די לך להבטיח את קיומך. פלסטין, כבר די לך להילחם במלחמה שיש בה רק מפסידים. כי כמה אש תוכלי עוד לספוג? האם את בכלל מרגישה? או שליבך התקשה ועיניך אדישה? פלסטין, סתירות את חוטפת, לכי ימין ולכי שמאל את מדממת. מתנחלים ומתנגדים לך, סולמות של ערכים בונים לך כבלונים המתמלאים ומתרוקנים וכבר לא נשאר אוויר. כי כבר לשנו בלשוננו אותך חלץ. כמה כבר אפשר? התמכרנו לריבים והפערים רק מתעמקים בשורות ובדפים על דפים על דפים נערמים בשמך וכלום. את חורטת עמוקות, אך לא בשם השלום. איפה הכל התחיל תגידי? איפה למדת להיות כה פופולרית? איך זה שכבר דורות את מככבת בעמוד הראשי? אולי כבר תזוזי לצד השני, אולי תעלמי תתני קצת במה, כי מה את חושבת? שרק את חשובה? אנשים פה רוצחים לשווא, מתעללים בארנב, כי הקוסמטיקה לא יכולה בלעדיו. אנשים חושבים שהם צודקים כשהם פועלים בשם הדת. אבל הדת, אין דעת יחידת איל לך, קשה לי להאמין באמת אחת. כי כשהחבל נמתח לכל הצדדים, והכל נראה נכון, וגם כולם כל כך בטוחים, עד שהם שוכחים שיש עוד דברים חשובים להתעסק. פלסטין, לא הכל סובב סביבך. פיתום אבזים, דגים נחנקים, רציחת הגלים, הריות על סמים בשביל תמונה ארורה. ואין מספיק העדה לשאלה מי אנחנו להרוויח על גבו של סוס עם רצונות משלו. ולמה הכל כסף? כי הכל כסף, שטרות מנייר, ואם כבר המצאנו את הגלגל, איך זה שהכל מרגיש לי כמו אבדון שלא נגמר, כמו מלחמה שאין לה סוף, כמו שאני לא יודעת מאיפה מתחילים לתקן את כל הטירוף שמתרוצץ לי בראש.
כי פה יש לנו זכות להכל. תראי, סיגריה על החול, עוד שכול, נפט אל הים, רצח עם, הרבעת כלבים, שריפת חתולים, אונס נשים, אונס גברים בידי רבנים. שנאת יהודים, שנאת ערבים, שנאה לחינם, שנאה מבוססת, מחקר מזוין, מלחמות אחים, שפיכת דמים, רקטות באוויר, צבע אדום, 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 צבע אדום בוהק, צבע אדום זועק, צבע אדום צועק, הצילו אותי מהמציאות המרה. כי נמאס לו להיות סמל של מוות, של כדור אל תוך הראש, של סכין מטבח בטבח ברחוב. נמאס לו כבר, נמאס לו לגלגל את אותה המנגינה. בטח את מבינה פלסטין. כי הוא צמא ליין אדום, כזה שאפשר לסגור איתו את היום וללגום לגימה ועוד לגימה, ולסיים עד הטיפה האחרונה שנרגיש שאהבה מציפה לנו את כל האיברים. ואז נוכל לעצום עיניים, נוכל להירגע רק לרגע קט, רק לרגע אחד, רק לכמה רגעים אפשר לשכוח אותך, פלסטין. ואנחנו עם איש אמיץ ששרד 9 שבועות עם חבורה של חבר'ה שיכולים להיות הילדים שלו בלי קשר. הוא עבר הרבה בחיים, כולל לכתוב 2 ספרים שהוא ישמח להראות לכם, ואפילו תוכלו לרכוש אותם למטה. זהו יקי מנהיימר. אני השטן, והלשון שלי הקלשון, ואת החדר הזה עוד דקה אני אהפוך לגיהנום. אבל, מאחר ואני אמון על משלטו של אלוהים, אשר נתן לכם את האפשרות לבחור בין החיים והטוב, או בין המוות והרע, אז הנה בידכם הבחירה. זה הזמן, מי שמעוניין, שינתק את הישבן מהכיסא ופשוט יצא. קדימה, השעון מתקתק, יש לכם דקה מעכשיו, לפני שהדלתות ייסגרו, ומהגיהנום לא תוכלו... קדימה, יש לכם דקה מעכשיו, לפני שהדלתות ייסגרו, ומהגיהנום... ובגיהנום לנצח תישארו. חלפה שנייה, הזמן תם, האפשרות לצאת מכאן כבר לא מונחת על השולחן. אתם בטח חושבים, מעשה שטן, עבדת עלינו אחד שקרן, ככה לא נראה גיהנום, אין כאן 7 מדורים, אין אש, אין עשן, ובטח שאין כאן כבשן. זהו, שבגלל זה זימנתי אתכם לכאן, כי אתם אשמים בזה שאני מופתע. מקרה שהיה כך קרה, לאחרונה זומנתי לבוס שלי, אלי, לשיחה. אתם בטח מכירים אותו, אלי, או כמו שאתם קוראים לו, אלוהים, ההוא שנמצא אי שם במורים. השיח היה טעון, ולא עזר לי שום טיעון. אלוהים מתעקש שלאחרונה אני פשוט מפקשש. הוא אמר לי שאני מתרשל בעבודה, שכל בני האדם על פני האדמה בחרו בטוב ולא ברע. אמרתי לו, אלוהים, בלעת איזה טריפ, אכלת איזה פטריית הזיה. תסביר לי איך הגעת לכזו מסקנה. הוא פתח את העיתון במדור החדשות והקריא לי ידיעה אחר ידיעה, ונמצא שתמיד
מקור האשמה באיזה חולה נפש שביצע איזה פשע או מעשה נורא. אתם קולטים מה קרה? אלוהים חושב שאני השטן חתיכת רתיחה. ושזה לא אני, אלא חולה נפש, אחראים לכל מה שרע, ומאחר שלמחלה שלהם, שכשהמחלה שלהם פעילה, הם אינם מבחינים בין טוב לרע, ולכן אינם ברי ענישה, יוצא שבעולם אין רוע, והעולם הוא פשוט מקום נפלא. אמרתי לו, אלוהים, זה הפרת זכויות יוצרים, שאת כל הקרדיט על הרוע שקורה בעולם אתה גוזל ממני ונותן לאנשים שלוקים בנפשם. הוא השיב לי, זה לא אני, זה העיתונות, זה החברה, ככה כולם אומרים, חולי נפש, הם אנשים מסוכנים. אלי, אתה רציני? זו מזימה שלי, זה אני שהעללתי עליהם עלילה, כאילו הם אחראים כאן לכל הפשיעה. עשיתי מחקר ומצאתי שככה יותר קל לאדם מן השורה לבצע פשעים בלי לשאת באשמה. ככה גם אנשים טובים בזכות הסטיגמה על המחלה יכולים להוציא את דיבתם של חולי הנפש רע ללא שום נקיפת מצפון, ללא שום בעיה. כשאלוהים שמע שזו עלילה, חרונה פה זינק לתקרה. תתבייש לך, הוא אמר, אתה מתעלל בנכים, ומיד הוא הגיש לי מכתב פיטורים. זו הסיבה שכאן בגיהנום, כפי שאתם רואים, אין אש, אין עשן, כי אלוהים פיטר אותי, אלוהים פיטר את השטן. אז בבקשה לי לכם, תעשו לי טובה, תפסיקו להשתמש בסטיגמה שהמצאתי על חולי הנפש, כאילו הם אחראים כאן לכל הפשעים, לכל השחיתות וגועל נפש, כי אז יש סיכוי שאלוהים יקבל אותי בחזרה לעבודה, גיהנום ייפתח, וזה ישתלם גם לכם, כי העולם יהיה פחות אכזר, פחות נורא, ואם לא העולם, אז לפחות אתם. שניים אחרונים, יש לנו בן ובת. עכשיו הוא מתרגש יותר. זה לא קטע מגדרי, פשוט... אוקיי, נגאל מייסוריה את הבחורה ששונאת שכותבים את השם שלה עם י', זוהי כנרת סגל!